میشم. זה הייתה רק בדיקה, נכון? כן, כן. אבל אני רוצה לשמוע כמובן את ה... הוא יושב עליי, כן? מה אתה... שבועות. מה הוא עושה פה? גר פה. די. 10 דקות לפי דעתי. די. כן, מאמי, תודה. יאיף. מה? בואי נראה. נראה לאיפה יוביל אותנו הלילה. מה? איך את נראית? לא, לא. אני אבוא גמור. יאללה, ביי, אני מתחיל. ביי. יש לי, לא, קפה, קפה, סוכרזית, ריאל בלי כלום. לא, לא רוצה. שנתעורר, מה לא? מה היה עוד גשם? רואה קצתו. חם לך או קר לך? נטע, למה באת? טלפונים, מה? מפיקה. מיותרת היום. יש ימים שאת מיותרת. יש ימים שאת מיותרת. בדרך כלל זה בימים א', ב', ג', ד' ו-A. זאתי אני לא אומר לשלום. עוברת מולי, אני לא אומר לשלום. זאתי אני לא אומר לשלום, בחיים. מי זאת? מהרדיו. זאתי שאיפה אותך בגלל הגיעות. כן, לא אומר לשלום, עוברת מולי, אני לא אומר לשלום. על הזין שלי. על הזין שלי. צחק אותך. מי זה? רגע, אבל היית איתנו גם בפקטורי, נכון? איזה חמוד. חכה, חכה, אני מצלמת. רגע. יאללה, הנה האוהד של ברקוביץ'. מה היה שיחה מתוקה? לא. הופה, רגע. מה, אתה בא לכל מקום שהוא נמצא? על פני כדור הארץ אני אהיה. די, נו! כל מקום אופירה. יא, איזה מותק אתה. איזה חמוד. מה, איזה חמוד. אין בעיה. מיד אנחנו פתיח. ברמה.
תוכנית הספורט של ישראל. תוכנית הספורט של ישראל. ב-102 FM רדיו תל אביב, ברדיו ירושלים, ברדיו חיפה, בגלי ישראל, ב-101.5 וברדיו דרום. ועכשיו, אופירה הסייג, אייל ברקוביץ'. ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לתוכנות הספורט של ישראל ושיתופן. הערב אנחנו משדרים אליכם משוהם, זה לא שברקוביץ' החליט לחטוף אותי לחולות, אנחנו הגענו לפרויקט אלמוג שוהם. ברקוביץ', אתה מכיר את החברה? מה זה מכיר? מכיר יאללה, טוב. יאללה, ספר. מכיר טוב. אני לפני כמה שנים, גם כי הגעתי לזה מקום כזה של חולות. כן, שרק נראה בהתחלה. שרק נראה חולות. אוקיי. והכרתי בחור בשם ניר, שהוא מנהל המחירות. איפה הוא ניר? אמר, איפה ניר? ניר, לא יודע, הוא לא פה. ניר, עוד מעט הוא יבוא. ויגיע. גם רז אמור לבוא אלינו. והוא אמר לי, בוא, תיקח כמה דירות. אמרתי לו, עזוב, יש פה חולות. מה אתה מוכר לי חולות? הוא אומר לי, תסמוך עליי. קח כמה דירות. תגיד. ובאמת קניתי, ושמעתי לו. ו? ואני יכול להגיד לך שהרווחתי... אפשר לסמוך עליו? מה זה? הרווחתי הרבה כסף. יאללה. אני לא סתם אומר, הרווחתי הרבה כסף, והיום יש שם עיר, זה נקרא אלמוג חיפה, ליד איצטדיון סמי עופר, אופירה. כל השכונה ליד איצטדיון סמי עופר, זה 70% שם זה של אלמוג, ועכשיו עוד פעם יש חולות, וכנראה שעוד פעם נקנה. לגאה, באמת, אתה בכיוון טוב. תלוי במחיר, אופירה, זה לא כזה פשוט איתי. יעשו לנו מחיר טוב, נו ברקוביץ', צריך להיות בית לאמילי, אריאל ואייל. אז פרויקט אלמוג שוהם על הפארק, בואו אלינו לחם, יש לכם יומיים אחרונים למבצעים מטורפים, אל תפספסו. אתה אומר, אתה קונה במחיר X, אתה יכול גם לעשות אקזיט במחיר Y. את עושה, זה לא... אבל בלי קשר, פגשנו פה כמה אנשים שגרים פה בשוהם, ואומרים שהחינוך פה מצוין, וזה אחלה מקום, וזה בכלל יישוב שכיף לחיות בו. אבל יש פה בעיה אחת. ארץ ישראל לא מתחילה ונגמרת בתל אביב. אין פה כדורגל. אז ברקו, תקים קבוצת כדורגל, חמוד. צריכים להעיר פה את הכדורגל. בא לך לקחת פה קבוצת כדורגל שהספיקה לך ראשון לציון? לא, יותר מדי. יותר מדי. חברים, אז אנחנו נעביר מפה שעתיים של תוכנית הספורט של ישראל, אז אם אתם בסביבה, אייל גולן כבר שכאן, נמצא כאן לא רחוק ברחובות, מסמס לי, מה את עושה בשוהם? אז אייל, בוא. לא, מה הוא עושה ברחובות? סליחה. גר ברחובות, אמא שלו ברחובות, הילדים שלו ברחובות, הלב שלו ברחובות, אבל שמע לי, עוד יחזור לתל אביב. אנחנו גם נשמע את השיר החדש שיצא לאייל גולן, את השיר החדש של ליאור נרקיס, אבל לפני כן, גבירותיי ורבותיי, אנחנו כאן בפרויקט אלמוג שוהם על הפארק, יחד עם כמובן עם כל החבר'ה של רדיו תל אביב שהגיעו לכאן, האמת שקיבלו אותנו נורא יפה, ישר עם הקור, שתינו קפה חם. מרק, מרק. מרק חם, מרק, הנה תוכלו מצביע, מרק, מרק, אל תדאג אחי, מרק חם, אבל אנחנו נעסוק גם כמובן בספורט, וגם במה שקורה כאן בפרויקט הזה, אם אתם שומעים אותנו, יש לכם יומיים מבצעים לקנות דירות, אנחנו נכנסנו וראינו כאן על המסך יופי של פרויקט הולך להיות, אז תבואו, כרגע המחירים זולים, שווה לכם. עד שמונה המחירים מצוינים, בשמונה אני כבר לא אחראי. לא, אמרו לי שגם מחר, גם יום שישי, מה יש לכם לעשות שעוד שבת נכנסת? לבוא לפרויקט אלמוג שוהם על הפארק. אז הטכנאית שלנו מאיה קנולר, וסוף סוף שלמה עושה משהו ברדיו תל אביב. איזה שלמה? שלמה. מה? כבר נעלם? אתה אוכל משהו? לא, תפס מישהי, יאללה, אתה לא נח, לא ראיתי כזה דבר, אבל בסדר, שלמה גם עובד. הגיע הזמן אחרי 3 שנים שיעבוד יום אחד. תכלס, הוא לא עושה כלום ברדיו. רדיו חיפה, אווירה, מויאל, רדיו ירושלים, רונית עזרן, רדיו דרום, מרק קוריטיני, רדיו דרגל ישראל, מופיע רמי פליקס. בשעה השנייה הצטרפו לנו רדיו 101.5, כאמור לצדי באולפן, ברקוביץ' מהבוקר! את הפן של המקום הזה לא נתת עכשיו. תן. יש לנו פה להקה, אופירה. להקה, הביאו להקה. אבל לא שומעים אתכם, תן לנו איזה משהו. תן לנו איזה משהו. עוד שנייה אחת, רגע, מי הלהקה? כן, מה לא? מה, נשמע, אל תדאג, ניידת הרם. תן לנו איזה טיפוף. זה דבר רק בטופים. בבקשה. אהבנו, אהבנו. אין, אין, אין. מהמם. גדול. תגיד שלמה. אחראי לקייטרינג. מה יש לך? לא, זה בסדר. אנחנו מהבוקר עם להקות. מחר בתוכנית של אופירה וברקוביץ' הגיעו להקת אתניקס ותחרות סופגניות, אבל עכשיו אנחנו בעל הפארק, כאמור, יוסי אסלן, העורך שלנו, מפיקן את הבלחז, אנחנו נתחיל קצת כדורגל, עוד מעט אנחנו נשמיע לכם את כל התנאים השווים ביותר לפרויקט של על הפארק, פרויקט אלמוג בשוהם, מקום יפהפה. ברקוביץ', אולי תעבור לשוהם, ברקו? שם עוד לא הייתי. אבל רק אני מבינה את הבדיחה. כמה דירות עברת? 30 ומשהו. טוב, לכו תדעו, אולי הדירה הבאה. ועוד היד נטויה. היד נטויה. אבל אני רוצה לדבר על איש אחד שנמצא פה מולי.
ספר לי מי האיש עם הכובע האדום. אליקים, זה אוהד שרוף. אליקים, בוא, בוא אלינו, בוא, בוא. אני רוצה רגע לעזוב את הכדורגל בצד. מגיע לך פעם הכבוד, מגיע לך. אני רוצה לומר לכם שיש פה מישהו שבכל פעם שאנחנו משדרים בחוץ, אני רואה אותו, אני אומרת, רגע, אני רוצה להבין מי. אם אתם רוצים לראות מי זה, כנסו לאינסטגרם שלי, אבל אם אתם רוצים לשמוע, אז תפתחו ותגבירו טוב טוב את הרדיו. ערב טוב לך, אליקים. ערב טוב ומצוין. ספר לי מה אתה עושה בכל פעם שאנחנו משדרים שידור חוץ. אתה מרגש. כל פעם שאתם בחוץ, לא משנה איפה, אני אחריכם. די, נו! כמה שנים אתה מעריץ את הקוסם? מגיל 17 שהוא עלה אז לבוגרים, התחלתי לאהוב את מכבי חיפה ברמות ש... לא היו כאלה, סליחה, אני מתרגש. אוי, חמוד, וואלה, זה יושב לידי חתיכת קוסם. את לא מבינה כמה. באמת? הוא נחשב לאחד הפליימקרים, זה הטובים שהיו באנגליה, לחמשת הפליימקרים. תודה, תודה. איזה חמוד אתה. זה משהו ש... תגיד... ברקו, משפט שלך אליו, הוא מאוד מתרגש. תודה רבה על ההרצה. הוא בא עם תמונה ענקית של ברקוביץ'. ברקו, תודה רבה, ואני מכיר אותו, ואשתו גם צריכה גם מילה טובה, כי היא רודפת אחריו גם בשיגרון הזה. אני רוצה לומר לך, סחטן עליי, איך קוראים לה? בתיה. בתיה, סחטן עלייך שאת הולכת מאחורי הגבר שלך לכל מקום. אני עד היום לא מוצאת את בעלי. סחטן עלייך. זה לא מובן מאליו. לגמרי, ברור. אליקים, אתה עדיין עוד של מכבי חיפה? בדם ובנפש. באמת? ואתה הולך לראות משחקים? אני הולך וכואב לי הלב, ופשוט אני אומר, בוא נעשה שינוי. בוא ניתן את המהות של הכדורגל. בוא ניתן את מה שאנחנו הרגשנו. מה לא דופק שם לפי דעתך? כאוהד שרוף. ועוד שנייה אחת נהיה עם הפועל באר שבע. איפה אסלן? עוד שנייה אחת אנחנו נהיה עם הפועל באר שבע. מה שלא דופק בעיניי, כן. אבל נעים פה תענוג. לגמרי. מה שלא דופק בעיניי זה הצוויון של האנשים, זה כלפי העבודה שלהם. זאת אומרת, לא יכול להיות שבן אדם מגיע לעבודה לא מגולח, עם כל מיני דברים, בדיוק כמו שלמה שרף. אני בראש של שלמה שרף. אתה אומר הם לא מקצוענים מההתחלה ועד הסוף. בדיוק. אם אתה זה רוצה קעקועים וזה, אבל תוכיח שאתה שחקן. אתה אומר קודם תוכיח, אחרי זה תעשה קעקועים. בדיוק. לא קודם... תעשה קודם כל א' ב' של הכדורגל שאנחנו גדלנו. זה אני, זה מיהוד, ודיברנו על זה. כן. כמה חשוב הכדורגל האמיתי. הריגוש, הבכי, לבכות, לבכות שזה מישהו מכניס גול. אין את זה. זה נהיה היום יותר מסחרי. אנחנו עוד נדבר על מכבי חיפה. תודה רבה על כל... תודה רבה על כל ההרצה והערכה. תודה, תודה, תודה. חברים, אנחנו רוצים להגיד מברוק להפועל באר שבע. תגיד מברוק. מברוק, על מה רק? אני לא יודע. הנה, אסי רחמי, מנכ"ל הפועל באר שבע, ערב טוב לך. ערב טוב. אסי, אם אתה כבר על הקו, בטוח יש איזה משהו חגיגי ביותר. כן, אחרת זה נשאור מהבוסית. עד שאתם עולים שם, וואי. אנחנו מייבשים אותנו. למרות שיאמר לזכותם אתמול ברדה. נכון, אמרתי אתמול אליניב ברדה. אז קורה משהו בבאר שבע השבוע. לא, הבוסית שחררה. תודה רבה, אלונה ברקת, אני מודה לך, ותודה רבה לדובר גיל לבנוני, שככה משתף פעולה עם תוכנית הספורט של ישראל. נפתח איתנו הדובר. תודה, תודה, גילוש, תודה רבה. אז מברוק, אחרי שנים שאתם מקיימים את האימונים שלה באצטדיון וסרמיל המיושן, נפתח היום מתחם הבית האדום, מתחם אימונים חדש ומפואר שישמש את הקבוצה שלכם. ספר לנו, אסי. כן, מדהים, באמת קומפלקס שסמוך לאצטדיון טרנר וחל הקונכייה, חל הכדורסל. הכל בקריית ספורט אחת, חמישה מגרשים ובית אדום מפואר שיש בו את כל התנאים שהשחקנים צריכים, גם ג'קוזי, סאונה, בת קרח, חדר הלבשה מפואר, חדר טיפולים משוכלל, חדר כושר באדיבות חברת יורוטק שחתמנו איתנו השבוע. מברוק. באמת נתנו לנו חדר כושר מדהים. כן. ובאמת, מתחם שיש הרבה מה להתגאות בו, ואני בטוח שישדרף גם מועדון בצורה משמעותית. אסי, תשמע, אני רוצה באמת לשמוע ממך על הלך הרוח בקבוצה. יש מתחם אימונים חדש, ברדה מקבל כבוד, אתם לוקחים שחקני עבר, אבל קצת על הלך הרוח מאז פתיחת העונה. לא התחלנו טוב, כן. כמו שכבר נאמר לא פעם אחת, המון... כן. המון מהדברים בעקבות טעויות שעשינו, ולא בושה להגיד אחרי שנים של קרדיט גדול שנסו כמה טעויות. כן. ניסינו מאוד בחלון האחרון לתקן כדי לא להמשיך ולהגיד הכל בסדר ולחכות שדברים יקרו מעצמם. זה נראה יותר טוב, זה בטח ובטח לא אותה הפועל באר שבע שכולנו התרגלנו לראות בשלוש שנים האחרונות, לא אותן עוצמות ועדיין לא אותה יכולת שכולנו התרגלנו לראות. אבל זה
אני מקווה מאוד ששני ניצחונות שהשגנו לפני הפגרה, עם העובדה שזה ארבעת המשחקים הקרובים לשחק שלושה משחקי בית בסגנון טוטו טרנר, כל זאת יביא אותנו עד המשחק עם מכבי תל אביב בעוד חודש במצב הרבה יותר טוב, ושנוכל לפתוח את המאבק, בטח שלא ויתרנו. תגיד אסי, שאתה מסתכל על הטעויות ונעשו טעויות, וזה בסדר, מי שלא עושה לא טועה, וכולנו טעינו, אז זה בסדר גמור, אבל אני מסתכל על וואקמה, שזה בעצם המפתח בשבילי לכל הקטע המקצועי, כי הוא היה השחקן הבולט ביותר. לא יכלתם לשמור אותו? לא, אייל, כי עשינו את זה כבר פעם אחת, ובאמת החזקנו אותו אחרי שהייתה לו הצעה מסין לפני בערך שנה. הצלחנו בסופו של דבר לשדרג את ההסכם שלו ולהשאיר אותו אבל פה. אבל זה הכל היה עניין של כסף, לא אסי? הרי הוא לא הלך לאנגליה, לפרמר ליג, או לספרד, או לקבוצה, הוא הלך לליגה הטורקית, שאני לא יודע בכלל מה קורה איתו שם, וזה היה הכל עניין של כסף, לא היה עדיף לתת לו לשנתיים עוד מיליון יורו, ואתה יודע, בעצם הוא היה אחוז גבוה מהקבוצה, זה היה תחת הפיקוח שלו, הוא פשוט כל כך חסר לי בהפועל באר שבע, לא כמו כל שחקן. הוא כוח משמעותי, אין ספק, אבל כששחקן מקבל הצעה עם 800 אלף יורו נטו לעונה לשלוש שנים בטורקיה. למה? מה? כמה מרוויחים פה בישראל? אני יודע שבמכבי תל אביב יש שחקנים שמתקרבים לזה. כן, ואומר, לא, אנחנו אצלנו עשינו כמה טעויות עם מדרגות השכר ולא נחזור עליהם יותר. מה זאת אומרת? יש לימיט שאתם לא מוכנים לעבור אותו יותר? כן, יש. אני חושב שהיום כבר לא נשלם את הסכומים ששילמנו. סיימתם להיות פריירים. הבנתי. כן, אני חושב שבסופו של דבר כשאנחנו מדברים על יציבות ועל בעלים שמביאה כל כך הרבה כסף מהבית, צריך לזכור שלא כל שנה נצליח להגיע לשלב בתים, וראינו את זה השנה. ברור. לא הצלחנו, ובשנה כזו שלא נצליח להגיע לשלב בתים של ליגה אירופית, אני לא מדבר כבר על ליגת האלופות. עזוב, אתה מדבר על מה שהיה בפתיחת העונה, בוא נדבר עכשיו, נכון לעכשיו הפער עם מכבי תל אביב עומד על 10 נקודות. אתה חושב שאתם מסוגלים לחזור ולהיות פקטור משמעותי במאבק על האליפות? 11 אופירה. אמרתי שאנחנו הולכים לחודש מאוד משמעותי של עשר, נכון, בלבלתי. נו, אתה פרעי לנו יום קשה, אנחנו לא חזקים בחשבון. יש פה קש ובש, התבלבלתי בין קש לבש. בקטנה, כן, אסי. אני חושב שהחודש הזה עם חדרה, סכנין וקריית שמונה בבית, שבתווך בשבוע הבא פה חיפה בסמי עופר, אם נשכיל להביא את 12 הנקודות האלה עד המפגש עם מכבי. 12 מ-12? אני חושב ששלושה משחקים בטרנר שהוא כוח מאוד משמעותי, משחק חוץ אחד, זה משהו שאנחנו יכולים לשאוף ולהגיע אליו. אם נגיע בפער שהוא קצת פחות מהיום למפגש עם מכבי ראש בראש, נוכל לפתוח את הליגה מחדש. אם לא נעשה את זה, זה כנראה שלא מגיע לנו, ונמשיך להיאבק עד הסוף. כשאתה מסתכל על הרכש שביצעתם בקיץ, אתה מרוצה? שאלו איך מסתכלים על זה. איך אתה מסתכל? אתה המנכ״ל. אני חושב שמבחינת תוצאות, אז לא מספיק הצלחנו כדי שאני אוכל להגיד בפה מלא שכן, אבל לא נוכל תמיד להצליח עם כל מה שאנחנו עושים, ולפעמים גם, כמו שאמרתי, נעשות טעויות. חלק מהדברים גם אם לא נחשבים בגדר טעות, אבל עדיין לא תמיד הם צורכים, כי אחרת אז היינו אומרים שאנחנו ניקח אליפות מעכשיו ועד עולם. יש קשיים, יש שחיקה, יש מה שקורה בדרך כלל אחרי שלוש אליפויות, ואני חושב שזה טבעי לגמרי. אנחנו מתמודדים עם זה, ולא מתלוננים. הכי חשוב זה להמשיך לשאוף תמיד, להשיג את כל התארים, ליהנות ממה שאנחנו עושים, ואני בטוח שגם התוצאות יבואו. תגיד, הבית האדום, זה עוד פרמטר להצלחה? כבר לא יהיו תלונות, לא חסרים תנאים, יש לכם הכל לרוץ קדימה. בהחלט, אני באמת אמרתי בראשית הדברים ואני באמת מאמין בזה. אני חושב שהרבה מעבר לתנאים, זה נותן כיף לבוא לעבודה לכולם, וגם בעניין המשרדים החדש שלנו. צריך גם להגיד בטח מילה טובה לראש העיר אופירה, שהוא בעצם... השאלה אם הוא עזר. השקעה ענקית. ברור שזה השקעה זה של העירייה, נכון אז זה הכל? כן, בסך הכל חברו יחד גם חלק הערים מיריית באר שבע, כמובן שאלונה ברקת גם נתנה את חלקה במשרד הספורט, יפה. אבל סך הכל באמת מדובר בהשקעה גדולה, וכמו תמיד רובי דנילוביץ' שהוכיח פעם נוספת. שמי, אני הייתי שם אופירה לפני שבועיים במתחם הזה, לא בבית האדום הזה, אבל הייתי בכל המתחם, וזה פשוט כיף לבוא שאת רואה
טוטו טרנר כדורגל, הקונחייה כדורסל, מגרשי אימונים, הבית האדום, את רואה שיש שם קומפלקס של עשרות דונמים, שזה הכל ספורט, וזה כיף. אתה רוצה לשמוע משהו? לא סתם, רוביק דנילוביץ' נבחר בהליכה כל פעם מחדש. כנראה, כנראה. הוא דואג לתושבים. כי בעצם זה בשביל התושבים, עם כל הכבוד. השחקנים היום פה, מחר שם, מתחלפים, המאמנים, זה בשביל האוהדים. לגמרי, לגמרי. תשמע, אני חייבת לשאול אותך על פרשת האדוויל. מה הסיפור? אני חושב שקצת נופח מעבר לכל... אז בוא תיכנס, בוא תכניס אותנו לפרופורציה, כי באמת זה מנופח. בבקשה. אני אסביר בצורה הכי פשוטה. חודדו הנהלים בצורה מאוד ברורה אחרי מה שעברנו עם שיר. עברנו באמת שנה לא פשוטה. היה באמת סרט עם שיר צדק. ואריאל היה מצונן ורצה מאוד מאוד לשחק במשחק עם ביתר ירושלים. וניסה באמת מתוך כוונות טובות, שאין לי ספק שהן כוונות טובות, לעשות הכל כדי לשחק. ואחת התרופות לצינון שהוא נטל, הכיל החומר אסור. כמובן שבעקבות מה שעברנו, וגם בלי קשר למה שעברנו, הוא לא יכלנו לקחת, כחלק מהאחריות שלנו על הקריירה של אריאל, ולא כחלק מה שהמועדון רק לא, לא הבנתי דבר אחד, אסי, לא הבנתי דבר אחד. וזה בעצם אולי מה שנופח. מה, אתם הולכים לריב איתו? אתם מזמינים אותו לוועדת משמעת? לא. אני חושב שזה בעיקר יצא לתקשורת בצורה עקומה. אתה שומע עכשיו מה שאני אומר לך, כחלק מהעניין של שחקן שהפסיד משחק ליגה, בגלל סיבה שרופא הקבוצה אומר בדיוק מה מותר ומה אסור ולקח, אריאל נקרא לבירור, זה כל העניין. אוקיי. אני חושב שאבוי לנו אם לא היינו קוראים לו לבירור. אוקיי, בירור, יש הבדל בין בירור לבין ועדת משמעת. אתה מסכים איתי? כן. לא בדיוק, כי היום עם התקנון... לא, אני מדבר, עזוב את התקנון ועזוב את זה, במה שדווח, אתה יודע, ועדת משמעת נשמע כאילו אתם הולכים להניש אותו. הרי אתם לא רוצים להניש את השוער הבכיר שלכם על טעות אנוש. היום נעשתה, אני גם רוצה להגיד שבגלל שעבר קצת זמן, מהמשחק בטדי הוא יצא למשימות החשובות, בעיקר בסקוטלנד, היה את המשחק עם גואטמלה ואז מהסקוטלנד, בטח שלא רצינו להסיק את אריאל בכל מיני בירורים, וברגע שהוא חזר היום בוצע איתו השיחה והוא סוף סוף, ואני יכול להגיד לך שהעמדה שלא הובהרה, שלנו הובהרה. אתה יודע מה? אני ממש שמחה שענית, סגרת את הסיפור, יותר מזה, נעלת את כל הכותרות שהיו די פרוצות באופן מאוד פשוט וסגור. את יודעת, אני תמיד מאוד מפרגן להפועל באר שבע על כל מה שהם עושים. אבל אתה לא אוהב את הניהול, התקשורתי. לא את הניהול, אני לא אוהב את ה... הנה, תסתכלי, אסי במילה אחת סגר סיפור. כן. ושזה קורה, תמיד לוקח בשקט תמיד. באופן שקט. בוא, אני מתה על אסי, אתה יודע. כן. עוד שהוא היה... אבל הם צריכים לעשות את זה על המקום. באותו רגע, אז מישהו מטעם המולד. אסי, אתה לא חושב שבהמשך הדברים של ברקוביץ', יש איזושהי בעיה בעצם בהתנהלות התקשורתית של הפועל באר שבע? באת, ענית על פרשת העד, וסתמת לנו את הפה. אין לנו אפילו עוד שאלה לשאול. מה הבעיה של אלונה? כל היום סותמת פיות. אז אלונה, את יודעת מה היא אמרה לי? אמרתי לה את זה פעם אחת. מה היא אמרה? והיא אמרה לי, אייל, אנחנו לא יכולים להתייחס לכל ידיעה בתקשורת, שפעם זה ברדיו, זה לא כל ידיעה. שיר צדק זה לא כל ידיעה. את יודעת מה אמרתי לה? אריאל ארוץ זה לא כל ידיעה. בוא נגיד לה מה אמרתי לך. פרשת ברדה זה לא כל ידיעה, ומאור בוזגלו זה לא כל ידיעה. אני אגיד לך מה אמרתי לה. אני מקווה שהגנת עליי. אני אגיד לך מה אמרתי לה. נו. ברמה של הפועל באר שבע, בסדר גודל המועדון של הפועל באר שבע, הם צריכים להחזיק מישהו אחד שמתעסק רק בדברים האלה. גיל לבנון יודע לעשות את זה, רק שיעלה. אם הוא לא, אז שישים עוזר. כן, גיל, אם לא בא לך לדבר איתנו, שים לך עוזר. אם אין לך עוזר, קיבלנו, אני אמדה לא, לך עוזרת. אני יכול להגיד שאני בהחלט מבין, יצא לנו לא פעם ולא פעמיים בתקופה האחרונה לדבר על הדברים האלה בתוך המועדון. כן. אתם צודקים. כשיש, כן. כשיש דברים קצת שהם מעבר לידיעה סתמית, כן. אלא... משבר או מיני משבר, אכן צריך לבוא ולהשמיע, ובהחלט מקבלים את הביקורת באהבה. אסי רחמים, תמיד מכובד לדבר איתך, מנכ"ל הפועל באר שבע, תודה רבה לך, ומברוק על המתקן אימונים החדש. המון תודה. תודה. חברים, אנחנו יוצאים לפרסומות מיד אחרי הפרסומות. במקום כל ההודעות אליי, אתם תשמעו את כל התשובות על פרויקט אלמוג שם על הפארק, פרסומות וחוזרים.
חברים, אנחנו נמצאים 6:31 בפרויקט אלמוג שוהם על הפארק, ואנחנו רוצים לדבר עם מנכ"ל קבוצת אלמוג, יקי אמסלם. ערב טוב לך, יקי. ערב טוב, אופירה. המנכ"ל. ערב טוב, ברקו. המנכ"ל? מכיר אותו. די, יש מישהו שאתה לא מכיר? לא, אני מסביר בפעם. אנחנו עשינו קצת ביזנס ביחד. הם יצאו איתי, גברים. רק הוא יודע על מה אני מדבר, ו... סחתן עליך. איזה כיף. יקי, תשמע, כשאני יושבת כאן, אני רואה טרקטורים. אני רואה דגלים, אני רואה אחלה חבר'ה שבאו ליהנות, אבל מה הולך להיות פה מסביב? לא, מה שהולך להיות פה מסביב זה בעצם השכונה, אחת היפות בשוהם, השכונה בעצם האחרונה לבנייה חדשה בעיר שוהם, ובתוך השכונה הזאת את הפרויקט שלנו, את אלמוג שוהם על הפארק. תגיד, אני חייב לשאול אותך, מה יש בעיר הזאת שוהם? כי אתה יודע, השם שלה הוא מפוצץ, שוהם. אוקיי. וזה, אתה יודע, מין שם אשכנזי כזה נחמד, אבל מה מיוחד פה בעיר הזאת? בשוהם יש שוהמיסטים. מה זה אומר? מה זה אומר? אי, בקי בדימונה יש דימונאים, תסביר לנו. וזה לא... שוהמיסטים. מה? לא הבנתי. לא, על שוהמיסטים, לא הבנתי מה זה. שואמיסטים. אנשים שגרים בשואם. ככה קוראים להם שואם. בחיפה יש חיפנים, בתל אביב תל אביבים. לא, אבל שואמיסטים, לא שמעתי על דבר כזה אף פעם. שואמיסטים. את יודעת איך קוראים לאלה שנולדים במנצ'סטר? איך? מנקוניאנס. הנה, אתה רואה? זה מסובך מדי. מנקוניאנס. טוב הוא כזה, את יודעת. אוי, שמתו, כאילו, יש לו אזרחות בריטית? הוא נולד במנצ'סטר, ברור. מנקוניאן. אתה מבין למה הוא משלם שלי? אוקיי, דבר אליי. אז אני מדבר. תוך כמה זמן נראה כן. מה אתה אומר? כן, מה ההבדל לגמרי. בעצם במחירים בין מי שקונה היום, שומע אותנו עכשיו ואומר, אני יודע שביומיים האלה אני מגיע לפה לפרויקט, לבין המחיר, בעוד שנתיים, בעוד לא. שלוש. אני אגיד לך, הוא לא צריך להגיד לך. אבל זה בין את יקי. רווח של 500,000 שקל. שווה. בלי נדר. וואלה? בלי נדר. תשמע, אני בחורה שידועה באקזיטים, יכול להיות שאני אלך על איזה בית. תחשבי, את קונה לכל ילד... אמילי אריאל ואייל דירה. עשית 1.5 מיליון. מה רע? לא רע. יותר טוב מקשת. אופירה, אני לא הולכת. לא בטוח, ברקוביץ', לא בטוח. אופירה, לא צריך ללכת לשלוש שנים. יקי, כמה עולה דירה? בוא נדבר, דירת 5 חדרים. עכשיו שומעים אותנו זוגות צעירים. אז זוגות צעירים זה 4 חדרים, אופירה, מתחילים. זה לא כאמור, כשאנחנו מתחילים מ5 חדרים או מפנטהאוז. למה כל שאלה קשורה לכסף שלי, לבתים שלי, לילדים שלי, לעבודה שלי? כי לי לקחו כבר 50%, אין לי כלום. לא, בוא תדבר. אבל הוא בדרך למקום נכון, אופירה. שכחתי להגיד לך, הדירות שקניתי לך, כבר חצי נתת. כן, צריך חדש. אז מזל שעשו הכפלה של מחיר. נשארת במאה אחוז. כמה נדירה, אתה יודע מה? בוא נתחיל ב4 חדרים עד שנגיע לפנטהאוס. תראו, 4 חדרים, בעצם המחירון הרשמי שלה הוא בסביבות ה-2,800,000. יפה. אנחנו פתחנו למחיר הפריסל, נתנו בעצם הנחה מובנית של בערך 200,000 שקלים למי שהיום בעצם אנחנו חוגגים סיום פריסל. כלומר, ביומיים האלה זה הפריסל, וואו. אנחנו חוגגים סיום פריסל. כלומר, חברים, עד מחר, לפני כניסת השבת, בואו ליהנות מהמחירים האחרונים. אמת ויציב, בדיוק. תקשיב, מי שלא עושה את זה והוא יודע שהוא זוג צעיר, זאת לא רונית? מוכרת, סליחה, חשבתי שזאת רונית שעבדה בגלל. רגע, קיבלתי פה עדכון על המחירים, אופירה, אז רגע. כמה אתם מוכרים דירת 5 חדרים? 5 חדרים סמוך ל-3 מיליון שקלים. שווה. תגיד לי מה, אתה יודע לא, כי קיבלתי עכשיו כמה... אתה יודע כמה עולה דירת 5 חדרים בתל ברוך? דברי אליי. לא, תגיד, אתה בתור מנכ"ל. אני אגיד לך. מה? 6 מיליון, 5 מיליון. לפחות 7 מיליון. אני מדברת על תל ברוך צפון, מתחילה ב7 מיליון שקל. לא בטוח שתמצא אותה חדשה, כמו בפרויקט שוהם על הפארק. אני מדברת על דירה שכבר גרו בה, שברו לה את הצורה וצריך לחדש את הכל. ותמיד תזכרי, קיבה של ילד בתל ברוך היא כמו קיבה של ילד בשוהם. זאת אומרת, החינוך אותו דבר. לא, הבנתי שהחינוך פה ברמה גבוהה. אז אני הייתי אומר שהמפרט... אותי מעניין, אותי מעניין. אני הייתי אומר שהמפרט הטכני בדירות בתל ברוך הוא המפרט הטכני של הדירות בשוהם. בדיוק. בסופו של דבר מה שקובע את ערך הדירות הוא מרכיב הקרקע. כמה שילמת על הקרקע, וקרקע בשוהם עולה 1,000,000 שקל ליחידת דיור. בעוד קרקע בתל ברוך, כנראה. תלוי כמה קנית אותה, אתה יודע. אני שילמתי 1,000,000, קצת יותר ממיליון שקל. אתה יודע שאני כבר... יש עניינים, אתה מנכ"ל, יאקי. אני לא יודע אם אתה יודע, אבל הבת זוג שלי פה קרובה נדלליסטית. או, מכיר אותה מצוין. אז אני יודע את המחירים, אני יודע את המחירים. אלא, שרון כהן ניר תותחית. כן, יאללה. לגמרי. יאקי, אותי מעניין בעצם בשכונה חדשה, מה קורה עם בתי ספר, מה קורה עם גנים, מה קורה עם מרכזים מסחריים, מה קורה עם חוגים לילדים אחרי צהריים. חוגים זה נושא שמאוד קשור לליבו של ברקו. ועיר כמו שוהם, ובגלל זה התחלנו בשוהמיסטים ובלוקל פטריוטיות שלהם, עם מועצה חזקה, ביישוב חזק, שכונה חדשה שמתוכנן בה בעצם הכל. כלומר, יש פה הכל, בתי ספר, גנים, מתנסים. גם המעונות, גם המתנסים, גם דיור מוגן, גם מרכז מסחרי.
היום בשכונה הזאת מיועד להיות סדר גודל של 1,200 יחידות דיור. מדהים. זאת אומרת, אנחנו מדברים עם משפחה ממוצעת 4. כל שום, אם אני טועה, סדר גודל של 20,000 תושבים, קצת פחות. יקי, ואני מעדכן אותך, כופירה, שבחינוך הם מספר אחד בישראל. בבר יעקב. כופירה, בחינוך, שום מספר אחת בישראל. מספר אחת בישראל? אני צריכה לבדוק את זה. בדוק. אני צריכה לבדוק. אתה יודע, חינוך זה משהו שמאוד נורא. אין בעיה, תבדקי את זה. יקי אמסלם, תקשיב. תמשיך לפתח את המדינה. יומיים אחרונים, לגמרי, אני מאוד שמחה על עוד פיסה ועוד פיסה, שאנשים כמובן באים ושומעים, וחברים, אתם זוגות צעירים, משפחות שבא לכם לגור, בואו פרויקט על הפארק. שוהם, תודה רבה לך. תודה לכם. בא לך לשמוע את השיר החדש של אייל גולן. תמיד. היא לא יודעת עברית, בוא נשמע את אייל גולן בשיר החדש שלו. הוא שיגע את המדינה אתמול באינסטגרם. הנה זה בא.
6:49, מאמן הפועל חיפה שרון מימר קיים מסיבת עיתונאים לקראת הדרבי החיפני בשבת. דורון בנדרואן, ערב טוב לך. אהלן חברים, ערב מצוין. ערב מצוין, איך לא קנית עדיין דירה בשוהם? לא קנינו, הכל עניין של תקציב, כדעת. כי הוא קנה כבר שני פנטאוזים באקו. זה דורון בנדור, זה גרזן על. כל שקל הוא שם בבלטות. אתה יודע מה, הוא צודק, הנה, לא יש שני פנטאוזים, ואנחנו על שולחן בשוהם. ממש, ממש. בן פורט יוסף. אבל כיף לכם שם, אני בטוח. לגמרי, אנחנו נהנים פה מאוד. במיוחד המרקים היו טובים. כן, אהבת? כן, אחלה מרק פטריות. שרון מימר, מה הוא אומר? שרון מימר, מבין, יש לחץ, אני מרגיש ששרון מימר, את הלחץ יש לו לא מעט מרווקץ. תגיד, דורון, אני חייב לשאול אותך, ופה אני רוצה כן לתת נקודה דווקא טובה לשרון מימר. על מה הלחץ? הוא רק הגיע. באמת, על מה יש לחץ? אני רוצה, בוא נהיה רגע, יש לחץ לנצח, יש לחץ תמיד לנצח, להיות במקום הכי טוב, אבל איך יכול להיות שאחרי משחק אחד, שהוא ניצח, משחק אחד הוא הפסיד, וכבר יש עליו לחץ במערכת. זה נשמע לכם הגיוני? איזה מערכת? רק עם בן אדם אחד, יואב קאץ. אז זה נשמע לך הגיוני, אופירה? אבל הוא איש מלחיץ. מי? שהוא מדבר איתנו, הוא הכי לא מלחיץ בעולם. אתה יודע כמה זמן עולה לשרון מימר לדבר במהלך היום? אני אומר שמי שעושה את כל הלחץ בהפועל חיפה זה רק בן אדם אחד. דורון בן דור. נכון. כן, אני לא, זה אתה? כן. יש מצב שהכל סבבה. באמת, על מה הלחץ? ורק אתה מחמם. לא, רציני, אופירה, הבן אדם עוד לא נחת, עוד לא נחת בקריית חיים, הוא כבר בלחץ. דורון מכניס אותו ללחץ. דורון, סמי עופר יהיה מלא בשבת? כן, בוודאי. בוודאי, בלי ספק אפילו. גם עודי הפועל, גם עודי מכבי, אין ספק ש27,000 אוהדים. אבל אם שאלתם אותי לגבי שרון, הוא בן אדם קודם כל, אני חייב להודות, מדהים. ומה קרה? הוא הגיע אחרי משחק אחד, הכל טוב ויפה, ופתאום הוא מקבל מקלחת כזאת מיואב. תקשיבו, חבר'ה, הערכה שלי, הוא לא התאושש מזה. אני ראיתי אותו היום, והוא זרק לי שם כמה מילים, נו מה, יואב, הצלחת, קיבלת איזה אישור, יצאת לכל... הוא מבין את הקשר שיש בינינו, אבל הוא פשוט, קשה לו היה כנראה עם הביקורת. והביקורת שלו, אבל החופשה שהוא יצא, ובאמת הוא יצא סך הכל לשלושה ימי חופשה, יודע מה, דורון, בזה אני מצדיק את יואב. מה, בגלל שהם היו שלושה ימי חופשה? לא, בוא אני אסביר לך, בוא אני אסביר לך. בוא אני אסביר לך למה אני מצדיק את יואב פה. בא מאמן חדש, הוא היה בחופשה כל כך הרבה זמן. הוא הרי לא אימן, היה בבית, הגיע מאמן חדש. יואב מצפה שגם אם שלחת את השחקנים שלך לחופשה שלושה ימים, כי כולם נתנו חופשה, תהיה במועדון. אז זהו, אז פה מימר לא אמר לו שהוא יוצא למוסקבה. וזה מה שהכעיס אותו. אז הוא צודק, יואב. צריכים גם להגיד לפעמים, שגם הבעל הבית לפעמים צודק. החתמת מאמן, הוא החתים מאמן, אופיר. אז כמו שאת עכשיו תחתים מפה עובד, והוא יצא לך לחופשה אחרי יומיים. חוצפן. אז עכשיו, אם הוא היה מודיע ליואב שהוא במוסקבה, אני מניח שגם יואב לא היה עושה את הרעש הזה. אני לא יודע לקרוא לזה חוצפן. חוצפן. אבל את, כמו שמכיר, אתה היית מתקשרת אליו, ואומר לו, תמשיך את החופשה לעוד איזה חודשיים. לא הייתי מתקשרת, שלחת לו אסמס קשה. את מבינה? אז אפשר גם להבין את יואב. אופיר, כן, למה דורון, זה קרה לך פעם איתי? לא, את אוהבת שהוא הישרים איתך. לא, דורון כבר במעמד אחר, אל תשכירי את זה. דורון, אחד הוותיקים, כמה? 13 שנה, 14 שנה, 15, אני כבר לא זוכר כמה. אבל מה שלא יהיה, את אוהבת שישרים איתך. אני מניח שאם הייתי סתם או מישהו מהעובדים יוצא לחופשה בלי לידע אותך, את היית כועסת, זה בצדק. מה זאת אומרת כועסת? הוא היה מקבל מכתב פיתורים במייל. יפה. אז יואב לא נהג בצורה כזאת. יואב העדיף דרך וואן להגיד את ה... להוציא את כל הקצף שצף שלו. אין ספק שיואב כץ עובד חזק עם... שרון נבהל קצת מזה. טוב, חמוד. אנחנו חייבים לצאת לפינת הווינר, אל תדאג במושא נדבר איתך בהרחבה. חוץ מזה, דורון, תורידי לוח בלחץ, כי אנחנו לא יכולים אחרי כל שני משחקים... דורון, תמשיך, הלחץ נהדר, אני צריכה כותרות בוואן. תודה. אבל אופירה, תני לבן אדם קצת שקט. ווינר! מה את רוצה, כל שבועיים להחליף מאמן? תודה, בן דור. על מה נדבר אם לא? אני צריכה להחזיק בתוכנית. אבל תני לו איזה שנה לבן אדם, תני לו עבודה, פרנסה. אי אפשר כל שבועיים להחליף שם מאמן. יוסי אסלן, אולי מרכז הפרויקטים פה של שוהם, מרכז המבקרים על הפארק, יביא מזל למנחשים שלנו.
לך על זה. תראי, לברקו אתמול הוא בטוח הביא 6 ניחושים נכונים מתוך 8, זה כמעט מספיק כסף כדי לקנות כאן את הפנטהאוז הראשון. בצ'מפיונס ליג אני חזק. אתה בכלל חזק, ברקוביץ'. בזמן נכון הולך לי דווקא. כן, כן, במאני טיים בכלל אתה יודע לפרוח. מה אני אוהבת שהולך לו, הוא מחבק את עצמו. שלא הולך לו, מה קרה? היה לי לילה קשה. חדש, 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 חדש. לא, אין, יש לך את זה, משהו שלך, שלך. טוב, עכשיו אני אאתגר אותך עם משחק יורוליג בשעה. תגיד, אתה חושב שאנחנו עובדים קשה מהבוקר? עבודת פרך. אני לא נושבת! היה לנו היום שידור קשה בטלוויזיה. מאוד קשה, מאוד. אנשים חושבים, באים, את יודעת, מעבירים שעתיים על המסך. אתה באת ב-11:30, אני מרבע ל-6 באולפנים. לא, אבל המתח והזה, היה כמה רגעים של מתח. כמעט התמוטטנו. אנחנו מתחילים עם מכבי תל אביב, כמעט התמוטטת, אוי ואבוי. מכבי תל אביב ביורוליג בשעה 9:05, הצהובים מארחים בהיכל מנורה מפתחים את ביירן מינכן הגרמני. סליחה, רגע, יש משהו יותר. כן, עצר. שלום. אנחנו פשוט בשידור חי, קרה משהו? לא, זה בסדר, מישהו מת, מישהו חי, הכל בסדר. מה קרה? ערב טוב לכולם, אני פה גם כן תושב היישוב. אוקיי. וקרה משהו? אני הספר הנייד בשועם. מה אתה? אני מעצב השיער, הספר הנייד בשועם. מה זה נייד? מה זה אומר? זה משהו חדש, זה עוד לא היה לנו בו. יש לך מספריים בכיס? שומע? מה יש לך? אני יש לי מזוודה, אני עובר מבית לבית. באמת? בוא תספר אותי. איפה, אני אצא, רגע, אם היה אופיר היה מלך. תקשיב, זה לא האישו. איך קוראים לך? תציג את עצמך. אני יניב שמש, הספר הנייד בשוהם. ספר נייד, זאת עוד שבתי. בדרך כלל כלבים מספרים במספרה ניידת, לא? אין לי מספרה ניידת, אני בא עם המזוודה. לא, לא הבנת, בדרך כלל כלבים מספרים במספרה ניידת, עובר אוטו. אז רגע, מה רצית להגיד? ספר אותם. רגע, לא הגענו לאישו. אז מה האישו? אני שומע אתכם מתחילת התוכנית 55 דקות. וקרה משהו? קרה משהו כזה, אתם אין לכם אינפורמציה 100% על שוהם. הופה! אז באת, אז חכה. הבאתי את סגן ראש המועצה, מה זה? רגע, חכה. חברת המועצה חני קרס. אתה לא כמו שוהם מיליונרים על הדרך, אנחנו צריכים פה פרסומות. אתם יוצאים מפרסומות, אני הולך לתספורת והתחכה איתכם פה. נהדר, תותח. יודע מה? שמש סגור. תודה. אסלן, בוא נסיים את הווינר? אז בבקשה, מכבי תל אביב הערב בשעה 9:05 מארחת את ביירן מינכן, הצהובים, שים לב אייל, עדיין לא ניצחו עונה אף משחק ביתי ביורוליג. היום ינצחו. היום ינצחו בהפרש גבוה מ-6 נקודות. וואה, התקלת אותי. התקלתי אותך. אני אלך על כן, יאללה. אתה הולך עם יאניס במשחק ראשון, יחס של P1.80. אם הם לא מנצחים היום, סימן שהמשבר הוא מאוד גדול. סימן שהמשבר הוא מאוד גדול. ביורוליג. עוברים לליגה האירופית בשעה 5:55, ריאל בטיס הספרדית נמצאת בראש בית 6, והיא מארחת את אולימפיאקוס ואת ביברס נטחו, קפטן נבחרת ישראל. הספרדים יכולים להרשות לעצמם לשחק על תיקו, אולימפיאקוס חייבים ללכת על ניצחון כדי להשאיר לעצמם סיכוי טוב לשלב הבא. מה יהיה במשחק הזה? כל שעה מגיעים, אופירה, תראי מי הגיע עכשיו. זה קראת סופט קוקיז? לא, זה אח שלו. מי זה? ניר. סופט קוקיז. מונה, אח שלך, תקשיב טוב. סופט קוקיז. אח שלך זה תותח. אבל תכף מדבר על זה. מה, באת בלי אוגיות? הוא גם. אז תחזור לתל אביב. אמרתי לו, יש מלא אוכל, לא צריך. לא, מה? אלמוג, תאגו לנו מלא אוכל, לא צריך. סיימת עם הווינר? עוד לא התחלתי. עוד לא התחלתי את הווינר. יאללה, תמשיך, תמשיך. בטיס נגד אולימפיאקוס, ליגה אירופית, ביברס נטחו חייב ניצחון, אתה הולך על הקבוצה מספרד יחס של P1.40. יש לנו גם סוג של דרבי בליגה האירופית, רדבול זלצבורג האוסטרית של מונס דבור, תארח את רדבול לייפציג הגרמנית. משחק טוב. אורל גרינפלד הולך לשפוט את המשחק הזה. יפה, אני אלך על אחת. עד עכשיו זלצבורג מושלמים, אתה הולך איתם יחס של P2.70. ובמשחק האחרון במפעל, פנרבחצ'ה הטורקית תארח את מוליכת הבית דינמו זאגרב הקרואטית. עד עכשיו דינמו זאגרב מצוין את העונה, אבל נגד הטורקים בחוץ לא יהיה קל. מה יהיה פנרבחצ'ה, דינמו זאגרב? פנרבחצ'ה. פנרבחצ'ה, יחד של P1.80. אם ככה, 1-1-1-1, תודה רבה. אנחנו יוצאים לפרסומות. מי לא הגיע לכאן? כל שוהם פה על הרגליים. אתם אנשים מדהימים, פרסומות. אם לא תשלח, איך תיקח?
תוכנית הספורט של ישראל. תוכנית הספורט של ישראל. ב-102 FM רדיו תל אביב, ברדיו ירושלים, ברדיו חיפה, בגלי ישראל, ב-101.5 וברדיו דרום. ועכשיו, אופירה הסייג, אייל ברקוביץ'. 7:05, ערב טוב לכם משוהם. אנחנו בתוכנית הספורט של ישראל בשיתוף וואן. פרויקט אלמוג שוהם על הפארק, גבירותיי ורבותיי. זה התחיל עם כמה אנשים, אבל התחילו להגיע לכאן תושבי שוהם. אבל הגיע לכאן תושב אחד מאוד מיוחד. מה? התפרץ השידור, אופירה, לא, רגע, זה לא הגיע. בוא תתקרב למיקרופון. זה לא מספריים, אחי, וגם לא פן, זה מיקרופון. תקרב, תקרב. לא, אין בעיה, הלאה, ערב טוב, אופירה, ערב טוב. מי אתה חמוד שהתפרץ לנו כאן לאולפן? ראשית, אני מתנצל להתפרצות. לא, למה? אתה כל כך חביב ונעים, שישר אמרנו לך שב איתנו. 100%, תודה רבה. מי אתה? אני פה, שמי יניב שמש, אני מעצב השיער הנייד פה בשוהם. הנייד? כלומר, אין מספרה בשוהם? הנייד, היחיד הנייד. די, וגם החינני. לא גרף. יש אולי עוד מישהו, אבל לא חינני כמוני. תקשיב, אתה סיפור. אייל, זה להיט. כמה עולה צריך תספורת גבר? תספורת גבר? 50 שקלים, עממי. מה? אני 80 שקל, עולה לי לספר את אייל הקטן. אייל הקטן, יכול, תעשי טלפון, אבל אתם רחוקים, לא? לא, איך, אחי, אני לא יכולה להביא אותך לתל ברוך. אבל אם אתה חכם, תעשה את זה בתל ברוך. תל אביב, מה אתה חושב? עכשיו לוקחים בדולרים. 80 שקל, עולה לי לספר את הילד הקטן. 50 שקל מבוגר? 80 שקל, אני תוך שנה קונה שתי בתים באלמוג כדאי פה ראשון. וזה עוד לבלי הפריסל. רגע, אני רוצה להבין. מה אמרת? אתה שומע אותנו מאה שעה שש? אני שומע אותך. באת לפה לפרויקט של על הפארק ולא אהבת את מה שאמר לנו. דבר איתנו, אנחנו מתים על ביקורת. מה קרה? אני אגיד לכם, קודם כל, אני שמח שבאתם לשוהם. אלמוג כדאי עושה פה... משלמים לנו בשביל זה נשמה. יפה מאוד. אתה, רגע, אתה ספר נייד? אנחנו שדרנים לידים. אתה רואה? זה... יש לכם אולפנים, יש הכל. הכל לפי מחיר. יפה, אז אני באתי... מה אמרנו שלא היה מצחן בעיניך? זהו, האינפורמציה שלכם היא טובה, היא יפה על המקום, אבל היא לא מדויקת. אוקיי, אז בשביל זה הבאת גם אני רואה... לשם כך הבאתי את חברת המועצה, וממלאת מקומו של ראש המועצה, הנבחר, איתן פיתגורו. אז רגע, אתה מפנפן לה ומביא אותה גם לפה? לא, היא... בואי, זה שירות VIP של ספרים. היא הייתה בכלל בדרך לאירוע של... לא מדברים על זה בתקשורת. בוא תציג אותה, מי הגברת המכובדת? רגע, אתה בדרך לספר איזה מישהו? אני בדרך לעוד לקוח מרוצה. עוד לקוח גדול. חלק אתה גדול. עוד לקוח... שמש, אני אומרת לך, זורחת השמש מעליך. שמש, שיחקת אותה. תודה, שלום לך. ערב טוב. ערב טוב. מה לא אמרנו מדויק? אמרנו שאין פה כדורגל, טעינו? לא טעיתם, יש פה כדורגל, יש פה מחלקת נוער, לא, לא, בוגרים, בוגרים. בוגרים, אין לנו, אין לנו בוגרים. שמש. בוגרים שמתחזקת, השנה... אבל רגע, שמש. אבל רגע, בכדורסל, אפשר להגיד שעלינו... יש לך צורה של בלם. כדורסל, אתם לא מדבר עליכם כדורסל? אני עם הכדורסל. הכל מדבר עלינו. אז יפה, אני גם שחקנית עבר של מכבי שוהם בכדורסל. רגע, אבל יש כדורסל, כדורסל, יש כדורסל, נבחרת ארצית. איזה ליגה? ליגה ארצית. ליגה ארצית. השנה עלינו ליגה ארצית. ולמה אין קבוצת כדורגל פה בשוהם? זה כבר מועצה גדולה. זה לא קשור למועצה, היום התחום הזה הוא פרטי. למה אתם לא מביאים מישהו רציני שיקח את זה ויקים פה משהו? מתי אתם תהיו עיר כבר, שוהם? לא, אנחנו יכולים, כעיקרון אנחנו יכולים, יש מספר תושבים, יש לנו 20,000 תושבים. 20,000 לא יכולה להיות עיר. לא, אנחנו יותר, אנחנו 22, כעיקרון אנחנו יכולים, אבל זה עניין של מותג. עוד מעט יוצא חוק שכל מועצה יכולה, היא צריכה להיות כבר עיר, זה עניין של מיתוג, זה בגדול אפשר. אז שוהם צריכה קבוצת כדורגל רצינית, להתחיל מליגה ג' ולעלות לאט לאט בתקצוב נכון, ויאללה, קדימה. צריך מגרש. אין לכם מגרש? יש מגרש, אבל הוא לא... תראי כמה הולך מסביב. יש מגרש, הוא בדשא סינתטי, ועושים פה פעילויות, יש אצטדיון יפה, שהרחבנו אותו. תגידי, דיברנו מקודם על החינוך. כן. והבאתי פה גם חבר שגר פה, ניר. כן. סופטקוקיז גר פה? אח של סופטקוקיז. זה אח של סופטקוקיז. הוא ניר השכרת רכב. אוקיי. הוא הפנים היפות של שוהם. בדיוק. רגע, אני רוצה להבין, הוא אמר שהחינוך פה נורא חמוד. אמרת, אמרנו... והוא בא ואמר לי, אופירה, שהחינוך פה מספר אחת. מה זה מספר אחת? הבריטי במספרים. אנחנו בטופ של ה-10, אנחנו זכאים, זה אחוזי בגרות מאוד גבוהים. מה זה מאוד גבוהים? יש לנו 98.6, כן, כמעט 99.1. חזק, שרת החינוך של הצמד, זה חזק? מאוד. חזק.
היא שרת החינוך שלנו, של הצמד. בטח. יש לנו אחוז קצינים בצה"ל. שר הביטחון. לא, אני הכלכלה. אני מחזיקה תיק הנוער וצעירים, אחוז המתגייסים לצה"ל, גם נשים, גם גברים, הוא כמעט 99 נקודה משהו אחוז, ויש לנו קצינים. בקיצור, עיר מחונכת. עיר מחונכת, אבל הכיוון שלנו, גם ראש המועצה הנבחר הנוכחי, הוא יותר לערכים, קודם כל תהיה בן אדם, אחר כך הציונים והבגרות. יפה. צעירים נשארים פה? אז זהו, גם הפרויקט המיוחד הזה. פרויקט משגע. וכל המחיר למשתכן, זה הייעוד שלנו עכשיו בקדנציה הנוכחית, להביא לכאן, להצעיר את היישוב, שהיישוב הזה לא ילך ויתבגר ויזדקן. תקשיב, אנחנו מאוד נהנים פה, ואיזה חמודים כל מי שהגיע לכאן בהרכובית. שיקנו בתים. תנו לעצמכם כפיים. בא לך לשמוע שיר טוב? כן, בשמחה. תקשיב, לא הבנתי, מה? יאללה חדש, לא? יאללה חדש כבר היה בשעה הראשונה. זה היה בתספורת הכל. עכשיו? יאה! בשבילך. בואי, השם שחסית לספר, אתה מעודכן 200%. רגע, אתה שם גם מוזיקה שאתה מספר אותם? כי את לא מבינה למה? לא, אבל... הוא כל הזמן באוטו, נייד! לא, אופירה! אופירה, יש לי הערה אליו, הוא מגיע אלינו, הוא מספר את בעלי כבר 15 שנה את הפעילה. בגלל זה הוא לא נראה טוב בעליך? רגע, לא, נראה מעולה. 15, לא, אל תעשה לי את זה, 15 שנה את הילדים ואת הבעל. אבל מה? הוא משאיר אחריו את הלכלוך. זה לא לקחתי בחשבון. זה לא לקחת בחשבון. זה גהנום. אני צריכה לקוט ולשלם. זה כבר לא שווה, זה לא שווה גם 1,000 שקל. זה לא שמש, זה חושך. בואו נעשה סדר. זה כבר מה שהיא אמרה עכשיו. אתה בלי מטאטה. אני עובד בלי מטאטה, יש לי חבורה של גרוזיניות, הם אחריי באות. העוזרות באות יום אחריי. אתה צריך לעלות שאתה עולה לדירה. אני ביום לפני העוזרת, תגיד, אתה נורמלי גם אני נקל את הבית? לא, אבל תהיה פרקטי. תשמע רגע, תשמע. כשאתה עולה לדירה, תעלה עם דייסון. לא, אני אעלה עם איירובוט, אני אשאיר אותו שיסתובב, ואני אעזור לאסוף אותו. לא, דייסון. בשנייה אתה שואף את הכל והולך הביתה. אייל, אתה יודע מה? אתה יודע מה? אני צריך לחשוב על זה, זה מבוא לי זמן. הרסת את החיים, אתה יודע מה זה בשביל אישה שערות בתוך הבית? זה סיוט. 15 שנה... כל המריבות של אבא שלי ואימא שלי, זיכרונם לברכה, על זה שהוא היה מסתפר בבית. 15 שנה, והנערות שנה. אתה רוצה להרוג אותו. טוב, דייסון. בינתיים אתה חושך, תודה. אפשר להיות נרקיס החדש? יאללה שם!
חברים, 7:22, אנחנו נמצאים כאן באלמוג שוהם, פרויקט על הפארק. חברים, אנחנו רק רוצים שתדעים שהחגיגה כאן בפרויקט תימשך עד חצות. יש פה בירות, סופגניות, מרקים, ובעיקר, בעיקר, הזדמנות אחרונה לקנות דירה בפריסייל. המחירים כאן עוד מפנקים במיוחד. שמנתי פה, כמה קילו שמנתי פה. ברקבת שלא אמור לאכול גם נקניקייה וגם אני, מרק. דרך אגב, אני מת, על, אני מת על הנקניקיות האלה עם החרדל. כן, כן. זה מימי אנגליה, לא? אני מת על זה. שלום ו... רגע, רגע, יוסי, מה מצחיק? כשאני מת על הלקניקיות האלה? אתה מת על הכל. יפה. גדול. טוב, חכו שתראו באופירה וברקוביץ' ביום שישי. רגע, רגע, רגע. מה עשה ברקוביץ' בשידור ל-100 סופגניות? אין דברים כאלה, ברקו. נהגתי לא יפה. למה, מאמי? לא יודע, אני מת על סופגניות. למה? עשית טעימות. טעימות? האמת, אבל ברקו, טועמים ביס, לא חצי סופגניה מכל דבר. יודעת מה? שאנשים באמת יראו איזה שולחן של סופגניות מדהים היה. מדהים. משהו מטורף. תראה, יש כאלה שאוכלים סופגניות ויש כאלה שאוכלים בקלאות. זה יש רק אחד, בלי לדעת מי זה. מי, אמיר תורג'מן? ברור, הוא עבר לאכול בקלאות שם בסכנין. אהלן, אהלן, מאמן בני סכנין, שמנת? תגיד, את עובדת יום חמישי? אפה! כל הכבוד לך. תורג'מן, איזה חד אתה תורג'מן, איזה חד, כל הכבוד. האמת, האמת שהתחלנו את הצילומים באופירה וברקוביץ' בטלוויזיה מוקדם, מוקדם, מוקדם בבוקר, והכניסו לנו שידור חוץ, וברקו לא יכול לשדר בחוץ בלעדיי. אז באתי יותר, אבל חמישי הבא חמוד אני בבית עם הילדים שלא תתבלבל, אתה עם המאזינים. תורג'מן, אהבתי את החדות. תורג'י? אל תדאג, זה יעלה להם הרבה כסף על זה שיצא ביום חמישי מהבית. מה זאת אומרת? כל דבר יש מחיר. אין. מה העניינים, תורג'י? בסדר גמור. איך הבקלאות בסכנין? אתה אוהב? כן, אני צריך להיזהר. גם אתם, כמו שאתה אמרת, אני יותר אוהב כנאפה. אני לא. כנאפה, זה אין דברים כאלה. כנאפה, את לא אוהבת? את יודעת מה זה כנאפה? מה יש לך? למה, מה, אני נולדתי באוסטריה? לא, אבל את לא אוהבת כנאפה חם שיוצא מהתנור? תן לי קוסקוס, תן לי ספוש. עם הגבינה, משהו מדהים. תן לי את האוכל שלנו. עם הקפה הערבי, אין כמו זה, דברים טובים. לא אוהבת. וזה אני מקנה בך, בלחץ של הקהל, אחרי הפסד אחד, זה אני לא יודעת. אתה דופק איזה עשר? כן. תגיד, איך הולך לך שם, תורג'מן? לא, מבחינת האווירה, אתה יודע, עוד לא היה משחק. כן, בדיוק, לא היה משחק. אווירה בסך הכל באמת באמת טובה, באמת משפחה. אבל כמו שאתם אומרים, הכל עניין של תוצאות ולחץ, ונקווה שהדברים יסתדרו לנו, שבאמת יש קבוצה טובה. רק העניין שיתחבר, ואם יתחבר, אז בהחלט יש קבוצה טובה, אני ממש מרוצה ממה שראיתי עד עכשיו. תשמע, אני... אני מאחלת לך אריכות ימים בסכנין, כי אתה יודע, הפסד 2-3 ואתה על הגדר. כן, כמו בכל מקום. לא. אתה יודע, תורג'י, אתה חד, גם אני חדה, ובוא תכבד אותנו. אתה יודע טוב מאוד. ששם לא סופרים עד שבע. כן, אז נצטרך לא על זה, ואני מאמין שהדברים יסתדרו, כי יש באמת קבוצה טובה. אמרת, אני מאחרת לך בהצלחה מכל הלב. תודה. אנחנו נצטרך לחכות ולראות. אני חושב שיש מקום טוב, באמת מקום טוב, שגם אפשר לעבוד, ואפשר לזה, וגם שחקנים טובים. בסופו של דבר זה הכל תלוי בנו. תגיד, תנאים יש שם לקבוצת כדורגל בליגת העל? כי על זה אף פעם לא דיברנו, זה מעניין. קודם כל, מגרש מצוין, מגרש אימונים מצוין, עשו להם חדש. יש חדש, מגרש אימונים? אוקיי. מעולה. והכי חשוב זה לשמור עליו כמובן, אז מגרש ממש צמוד לזה, שזה חשוב מאוד. מה זה, במקום הסינתטי עשו שם מגרש חדש? במקום הסינתטי? לא, במקום, יש מעל. מעל, הבנתי, אוקיי. כן, ואז באמת אפשר להתאמין במגרש הזה עם דשא, ולא להרוס כמובן את דוחה. תגיד, אמיר, אתה מבסוט מהסגל? כי אתה יודע, אני עוקב אחרי סכנין, ראיתי אותם בדרך כלל משחקים בשבתות, ואנחנו עושים את שבת של כדורגל, ואני רואה את כל המשחקים של סכנין. חלק התקפי נהדר, קבוצה לא כל כך מאוזנת, עם בעיות בהגנה, קצת בקישור. עכשיו גם נפצע לך מוגרבי עד סוף השנה, שלטעמי הוא השחקן הכי טוב של סכנין, ואחד השחקנים הטובים בליגה. נכון. נכון, תשמע, קודם כל לגבי ההגנה, עבדנו שבועיים האלה מאוד חזק לגבי ההגנה, סכנין קיבלה 16 גולים שזה המון, המון לעשרה משחקים. אני באמת חושב שעל ידי עבודה נכונה אני מקווה שיהיה שיפור, כי זה אחד הדברים הכי חשובים וזה הבסיס לכל קבוצה. להגיד לכם שאני יכול לדעת בוודאות, אני חייב משחקי ליגה כדי לדעת, כדי לראות באמת אם באמת יש בעיה, או שזה היה רק זמני. עשית משחקי אימון בשבועיים האחרונים? עשינו משחק אחד שבוע שעבר, נגד אקו, משחק אימון נגד קבוצה בליגה שנייה, ניצחנו 4-1, אבל זה לא... בקיצור, פלייאוף עליון זאת המטרה? זו מטרה אפשרית? אני מאמין שכן. כן. עכשיו שהכל צפוף, אני מאמין שכן, באמת יש לכם טובים בהצפה. את יודעת, אופירה,
יש מקומות שאני אומר לך כן, ויש מקומות שאני אומר לך לא, כי אני רואה את, את הקבוצות איך הן בנויות. בסכנין, אני חושב שיש להם, למרות שמוגרבי זה מכה קשה, זה יכול להיות הבדל בין פלייאוף עליון לפלייאוף תחתון, אבל אם מוגרבי היה, וזה סתם להגיד עכשיו אם, אז אני הייתי מאמיר הסכנין כן פלייאוף עליון, יש להם שחקנים טובים, באמת טובים. זה היה מוגרבי ושלומי אזולאי וגדיר המצוין ורדי. יש שחקנים טובים. עלי עותמן. צריך למצוא רק את האיזון שם, ואני חושב שסכנין כן יכולה להיות פלייאוף עליון. אני מאחלת לך בהצלחה מכל הלב, ואתה יודע מה, אנחנו לא ממחמיאים להרבה מאוד אנשים, אני שמחה שאתה בכדורגל הישראלי, תודה. תודה אופירה, תודה רבה, ושבת שלום לכם. אני אוהב לשמור אתכם בכל מה שאתם מתאים, אני נהנה לשמור. בהצלחה, תודה. ובעיקר תצחוק, תצחוק, אני גם צוחק באוטו. היום לא צחק. היום קשה. כן. התחיל קשה, נגמר טוב. מזל שבאתי לשם. וואי. היה משבר היום בבוקר, היה משבר. אבל עברנו אותו, לא? עד שהערתי אותך באיזה... נתן לי איזה אחת, תתעוררי על החיים שלך. תודה. חזירה לי עכשיו, לא ראית? תודה רבה לכם, אחלה. תודה. נדב צנציפר, רדיות אחרונות, אני אקנה לך כרטיסייה מהאוטובוס ואני אקרטס לך על כל הפעמים האחרונות. וואלה. למה לא? למה לא? מוציא חשבוני, באהבה נשמע, הכל טוב. אה, אתה גם מוציא חשבוני, את? היית כמו אלוש. יש לנו בטלוויזיה אחד אלוש חשבוניות, אנחנו קוראים לו. כן, רק כשמדברים על כסף הוא מתעורר. עד אז לא שומעים אותו בקונטרול. אופה. לא עושה, תפיל משהו, לא הפלת כבר בזמן. כן, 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 כן. תגיד, קלינגר מוכן? עשה מסיבת עיתונאים. קלינגר, וואלה, כאילו, אני חושב שהייתה מסיבת עיתונאים מאוד מעניינת. תספר לנו, כי אנחנו היינו עסוקים היום מקסימום. מקסימום. אז בגדול הוא מדבר בנטע על הסיפור של הדלפות. הוא אומר, יש הדלפות בביתה ירושלים, אני לא ממש אוהב את זה. כל מה שאני מדבר יוצא החוצה, וזה לא אמור להיות כך. וזה באמת, אגב, כל דבר שקוראו בביתה ירושלים זה יוצא תוך רגע. אבל אני חושב שיותר מעניין זה הסיפור של ערן לוי. אני יכול להגיד לכם שאיך שנראית המגרמה, גם שאנחנו בביתה ירושלים בינואר. גם התראיין לאחרונה ואמר שהוא לא רוצה להיות כינור שני בביתה ירושלים. צודק. נכון, אבל הוא יכול להיות לכל יותר כינור שני בביתה ירושלים. צנציפר, בואו נזכר רק שבתחילת העונה, ערן לוי הוצא להפועל חיפה של קלינגר היה מאמן, וקלינגר אמר אני לא רוצה אותו. נכון. אז זה לא מפתיע. אני חושב שגם קובי רפואה לא רוצה אותו. אז זה לא מפתיע, זה לא מפתיע. אני יכול לראה גם שמכבי נתניה, קודם כל, שתדעו שאיראן לוי יוכל לשחק בינו בקבוצה אחרת. מאחר והוא שחק רק בגביע הטוטו במכבי נתניה, זה לא נחשב, ואז בעצם יש לו אפשרות לעבור לעוד קבוצה. ואיך שאני רואה את התמונה, אתה יודע, באחד ועוד אחד שאני עושה, זה יכול להיות עוד פעם הפועל חיפה. כי יואב קאט בכל מקום אומר שהוא רוצה אותו, ומימר זה לא קלינגר, ויכול להיות שאיראן לוי יגיע להפועל חיפה, אבל בביתה ירושלים... איך שנראה הסיפור, זה אין סטורי. אני אגיד לך מה העניין עם ערן לוי, שאני, אתה יודע, מחזיק ממנו גאון כדורגל, אני יכול לקרוא לאחד כזה. עשה טעות גדולה עם נתניה. אופירה, במהות הוא גאון כדורגל. מה שיש לו בראש של הרבה שחקנים, בכדורגל. מה שיש לו ברגליים. מה שיש לו ברגליים. לא, זה בראש, אופירה. זה בראש, הוא משחק בראש, הוא לא רץ. הוא משחק בראש. הפעולות שהוא עושה על המגרש הכדורגל, הפעולות שערן לוי עושה על מגרש כדורגל זה גאונות. כן? גאונות. אם אתה אומר. ואני רוצה להגיד לך משהו, ובגלל שהוא לא שומר על עצמו, הוא בבעיה מאוד מאוד גדולה, כי לא כל מאמן רוצה לקחת שחקן לסגל שלו שהוא לא פיט ב-100%. אתה מסכים לזה? תראה, אמר קלינגר שהוא נתן לו לפתוח פעמיים, והוא אמר זה אפילו אולי יותר מדי ממה שהיה מגיע לו. זה טעות של קלינגר דרך אגב, צנציפר. מה? הטעות של קלינגר. היה צריך להגיד לו, תשמע, לך תוריד 5 קילו, תחזור בעוד חודש. תגיד, אני רוצה להגיד לך משהו בנושא המשקל. למה ערן צריך שמאמן ישלח אותו לעשות דיאטה? מה, פרצו לו הביתה וגנבו לו את כל המראות? את צודקת. אין לי מה להגיד לך, את צודקת. כן, מה, אתה לא שחקן. אתה אומר שהוא גאון, מה, הוא לא רואה שהוא עלה במשקל, הוא לא יודע שזה עודף קילוגרמים שמפריעים לו בתור כדורגל, אני לא מבינה. למה צריך להגיד לו? צודקת. נדב. אייל, אבל אתה יודע מה, אני אשאל אותך שאלה. אתה אחד שכאילו כזה אוהב אנשים שהם פורצי דרך, ואתה אומר שהוא גאון, אצלך הוא משחק שחקן כזה? איך שהוא נראה לו. אז אתה מבין את המאמנים. איך שהוא נראה לו. אבל אני אמרתי לך מה הייתי עושה. במקום קלינגר, הוא היה צריך לקחת אותו ביום הראשון שהוא הגיע, להגיד לו, ערן, הגעתי היום, יש לך חודש מהיום, לחזור להיות ערן לוי שאני מכיר. תעשה רק אימונים, היה גם פגרה בזמן הזה, תוריד במשקל, בעוד חודש ניפגש, תראה כמו שחקן כדורגל, אתה משחק, לא, ניפרד כידידים. אז זה לא קרה ולכן ניפרדו כידידים בינואר. בסדר. וואלה, זה סופי? לא,
בוא נגיד שמרבית הסיכויים שזה מה שהולך לקרות. תשמע, אני חייבת לומר לך... לא, אני חושבת שזה... באיזשהו מקום, אנחנו דיברנו בקיץ על ההתנהלות של מכבי, עשה טעות חייו עם מכבי נתניה, היה צריך לסיים את הקריירה במכבי נתניה, קצת לנשום, פחות שביתות איטלקיות, אוהבים אותו, רוצים אותו, הוא גם היה, אתה יודע, בסוף הקריירה, לא, הם לא נותנים לי חוזה לשנתיים פלוס עתיד, עשה טעות ענקית, והוא משלם אליה בריבית דריבית. נדב, אני רוצה לנצל אותך עוד קצת, אם אתה על הקו, אתה יודע, בכל זאת, גם המוליכה מכבי תל אביב קיימה מסיבת עיתונאים, בקיצור, כולם עם מסיבות עיתונאים לקראת החזרה לליגה. נכון, מכבי תל אביב יש לה משחק נגד מכבי פתח תקווה, משחק לא ממש קל, ביום שבת, וזה בעיקר לראות איך מכבי תל אביב חוזרת מהפגרה הזו, שהייתה פגרה ארוכה, ואני יכול להגיד לכם שאיביץ', המאמן איביץ', בניגוד ליתר המאמנים, נתן להם אומנם שבוע ראשון חופש, אבל מאז נגמר, אין חופש, אין אפילו אחד חופש, אני מדבר עם שחקנים שהוא מעלה להם קצבים של אימונים, של ריצות, של משחקונים, של אפילו משחק שמסור נגד הנבחרת הצעירה, ובניגוד להיות פעם, למאמין לכם שנתנו בסוף שבוע פה, בסוף שבוע שם כמה ימי חופש, במקרה הזה הוא לא נתן להם שום דבר, שיחקו כולם אחד לאחד. ראיתי... שאלה באמת לראות, נתן לרנטר. נדב, ראיתי... נכון, מה באמת קורה איתו? לא, הוא היה רנטר, הוא נשאר פשוט באותו מעמד, שזה כרגע שחקן ספסל במקרה הטוב. ובינתיים הוא משום מה מקבל את זה, אבל משום מה אני אומר, לנוכח הרקע של אלי רנטר, שהוא בדרך כלל מגיע למצבים כאלו. אבל אני חושב שפה זה משהו שהוא מאוד ברור, יש היררכיה מאוד ברורה במכה בתל אביב, ובהיררכיה זה אלירן עטר לא חלק ממנה. ראיתי גם ביקורת מרומזת שלו על הצוות הרפואי בקשר לדוד זאדה. כן, אני חושב שזה, תראה, אייל, תבין שהיום איביץ' הוא יותר מג'ורדי במה שהמכה בתל אביב. אני חלם יותר מג'ורדי, כי ג'ורדי היה את אנגלידיס, שהוא ואנגלידיס לא כל כך הסתדרו, אז הוא היה ככה הרבה בלמים. איביץ', מי שהביא את איביץ' זה אנגלידיס. ואנגלידיס הוא המשך הכי חזק, אני מוציא כמובן גולדור מהמשוואה, הכי חזק כאן במכבי תל אביב, והוא הביבי שלו. זאת אומרת, הם משתפים פעולה ביחד. יש שיתוף פעולה. חד משמעית. אז מה עושה בן מנספורד? בן מנספורד הוא המנכ"ל. תגיד, ממה שאתה מבין, יש אידיליה שם בין כולם? כי לי זה נראה כן. כן, חד משמעית. בניגוד לשנים עברו, שהיה ג'ורדי, שהיה באמת איש חזק, שעשה מהפכה והכל ונכון ומעולה, אבל היה את אנגלידיס שלא אהב אותו, שלא הסתדר איתו, נקרא לזה, בסדר? שלא הסתדר איתו, וגם לפני כן גם אמרתי, בן ג'ורדי לא הסתדר, כי ג'ורדי, אתם יודעים, לפה, הוא כזו אישיות שהוא עם אגו וכאלה, אני חושב שאיביץ' מאחר והוא פרקול עונה שיש לו בבוגרים במכבי תל אביב, ואנגלידיס הביא אותו, הוא גם קיבל כוח מטורף, מה עוד שיש הצלחות, אז זה יותר קל לקבל את הכוח הזה, ולכן הוא אפילו מזמן להגיד לשימוע את הראש הפיזיותרפיסטי נמרוד מאיילר, שהוא לא ממש מרוצה מההתנהלות שלו, אז אם נדע לשימוע, לדעתי הוא גם הולך לפטר אותו. נדב צנציפר, ידיעות אחרונות, וויינט, תודה נדב. תודה חברים, שבת שלום. יאללה עומר אדם! מה נשמע בנות? כל בסדר? באתם לקנות...
תשלח. איך תיקח? איזה כיף לעשות ווינר משוהם. אהלן, יוסי אסלן. אהלן, חברים, זה לא סתם כיף. אנחנו בשידור, מתוקה שלי, אנחנו בשידור. אבל זה כל כפול. את שמעת אותנו כפול? כן. אולי זה בגלל הנקניקייה. ותאבון, שבי, את יכולה לשבת. בואי, תשבי איתנו. אנחנו עם הווינר 16, הפרס הוא 14 מיליון שקלים. אייל, תתרכז, בוא נעזור. בחרתי 8 משחקים שנעזור. בוא נעשה משהו. הגיע הזמן שבאמת תביא כל יום חמישי טופס. הוא אומר את זה כבר שתי. לא, לרציני, הגיע הזמן. לא, אני אגיד לך למה. אני אוהב את הטופס 16. כן? את זה אני אוהב, את הטופס הזה אני אוהב. אז רגע, אתה יודע מה, אתה מוכן... שאלה למה אני אוהב את הטופס הזה, זה מזכיר לי נשכחות, שהייתי ילד עם סבא שלי. בוא ניתן לו 100 שקל כל אחד, ושישלח את הטופס. סבא שלי... בוא נשים 100. את כבר שותפה? איך הגעת פתאום לזה? אני ביוסי, מה? אנחנו לא הכל חצי חצי? אבל בימי חמישי את לא נמצאת, אופירה. סליחה, למה זה היום? היא תבוא במיוחד בשביל השותפות. אם אני זוכה ב-14 מיליון, נקנה את הרדיו, שדר מאצלי. למה אני אוהב את הטוטו 16? זה מזכיר לי את סבא שלי, זיכרונו לברכה. באמת? הוא היה מכור לטוטו. אבא שלי כל החיים היה שולח. בחיים הוא לא זכה בשקל. איך אתה מסביר את זה? אבא שלי יום אחד מרים לי טלפון, הוא אומר לי, אייל, זכיתי, אל תדבר. אני אומר לו, במה זכית? הוא אומר לי, היה טופס 14 אז, 14. הוא אומר לי, הבאתי 14. אמא! אל תדבר מילה, היה פרס של 6-7 מיליון שקל. אל תדבר מילה. על מה הוא נפל? לא, הוא זכה ב-14. אבל איתו היו עוד 300. גדול. וואי, איזה בא. טוב, בוא נהיה היחידים הערב. מכבי נתניה, הפועל תל אביב, הבחורה של אופיר חיים ביום ראשון, מה יהיה במשחק הזה? אני אלך על איקס. איקס. הפועל רעננה, ביתר ירושלים, ביתר תנסה לצאת מהמקום האחרון, גם זה ביום ראשון. איקס. מכבי פתח תקווה נגד המוליכה, מכבי תל אביב. זה שהוא לא חשב להוסיף אותי? כאילו בשותפה באוטומט? כל החוזים שלנו ביחד, מר ברקוביץ'. אז אם אני זוכר, את קבלת חצי ממה שקיבלתי, בלי להשקיע. סגור? איזה אבל איפה החלק שלי בסיפור? מה, אתה חצי ואני חצי. אתה חצי. אה, מקבלת שליש? רבע. רבע, אני רבע עד ויוסי חצי. לא שותפה. לא בסדר רבע? וגם החצי מהחצי? גם אני מקבל רבע. רגע, אבל אז איך אתה נכנסת? אתה רק שולח את הטופס. אני זה היה מההתחלה, אני והוא. הבנתי. נו, סע. טוב, מכבי פתח תקווה נגד המוליכה, מכבי תל אביב. אחת, מכבי פתח תקווה. אה, בתל אביב? שתיים, מכבי תל אביב. מכבי תל אביב, אתה הולך שתיים. דרבי חיפני, מכבי חיפה, הפועל חיפה בסמי עופר. אני אלך על מכבי חיפה. מכבי חיפה. הפועל באר שבע נגד הפועל חדרה, ניסו אביטן מורחק. אחת, הפועל באר שבע. מם סמך אשדוד, הבחורה של יובל נעים נגד עירוני קריית שמונה. אני כבר שמעתי. איקס. בני יהודה, בני סכנין, הבחורה של אמיר תורג'מן. בני יהודה בכושר טוב מאוד יצאו לפגרה. איפה המשחק? במושבה. מושבה, אני אלך על... יאללה, אני הולך עם סכנין. אתה הולך עם סכנין וטורג'מן, ונסיים עם דרבי לונדוני, ארסנל נגד טוטנאם. וואו, איקס. איקס, אתה יודע מה לא, טוטנאם. אתה הולך על טוטנאם שניצחו את צ'לסי וגם בליגת האלופות ניצחו. עכשיו תיתן למתוקה הזאת להגיד את המילה גליצ'ים שהיא תעביר לי. איך קוראים לך? ליה. ליה. שם יפה. זה שם מהמם. ואיך קוראים לך? מיקה, מיקה, בואי את תוציאי לגליצ'ים, את לא רוצה להוציא ליה? לא בא לך? תגידי גליצ'ים. יאללה, גליצ'ים! תכף יהיה גליצ'ים. אם לא תשלח, איך תיקח? גליצ'ים! בחסות ג'פניקה. מצטרפים למועדון הלקוחות ונהנים מהטבות ומהנחות ייחודיות. להצטרפות הורידו את אפליקציית ג'פניקה או ייכנסו לאתר. It's Japanica time. מה חדש בגליצ'ים? יש לי בשבילכם שני גליצ'ים מאוד מיוחדים. הראשון, הצעת ניסויים זה תמיד דבר מרגש, אבל כאן קרה משהו מאוד מיוחד. יש זוג שנקרא... שידברו איתי עוד 10 שנים. זוג של חברים, יהודה ואוריאן. כל הניסויים צוחקים, מבסוטים מקסימום, נו. הם אוהדים של בטיס בישראל, והבעל חשב איך להציע לאוריאן זוגתו ניסויים, ומה הייתה הדרך הכי טובה? הם טסו לספרד, ושם הוא גייס את שחקן בטיס חואקין, שהיה זה שהביא לארוסתו הטריה את הטבעת, והיא ישר כמובן הסכימה ואמרה כן. אז זה היה מאוד מרגש. והגליש השני, יש לנו פה את להקת לייק, שרוצה להקדיש לך שיר, אז בבקשה, אנחנו נשמח לשמוע. די, להקת לייק! וואו! חברים, על הרקע של להקת לייק, תודה רבה לכל מי שעסק במנחה שום! אתם מהממים! אלמוג, תודה רבה לאלמוג, שירחו אותנו, ליקי, לאיציק, לניר, לכולם, ותודה רבה! לכל מי שעסק במלאכה!